אימוש, אני לא רוצה להיות זה שדוחף אותך החוצה, אני לא רוצה להוציא אותך מפה בכוח. תראי, יש לי עכשיו זמן לעשות איתך סיבוב, ואולי לראות איזה דירות. באמת רואה בדמיון שלי את אימא גרה בתל אביב, זה מה שיכול להתאים לה מאוד עכשיו. פיניתי זמן להתעסק עם זה. אתה יודע משהו? זה מה שהיה מתאים לי לעשות עכשיו. תחשבי על זה, בסדר? אני לא רוצה לחוץ. יאללה, תעברי לתל אביב. אני גם חושב על דירה שיהיה לי שם חדר ויהיה לי מקום. אז אני אדבר עם מתווך או שניים. באיזשהו שלב נעיף אותה לדיור מוגן ואני שם מתאים. אם יהיה לי טלפון, תעני, צריכים לצלצל מהעירייה. מה להגיד להם? שאני מתקלח. טוב.